אני תמיד טוען, תקשיבו טוב, שהולכים לטיול, כל יהודי שהולך לטיול, לטייל, ליומיים, לשלוש, לשבוע, לא יודע, לשבועיים, טיול, מטיילים והולכים ובאים ומסתובבים ורואים נופים וחווים חוויות ורכיבה על סוסים ונסיעה בג'יפים, טיול ג'יפים ורפטינג ומפטינג וקפטינג ובלבולי מוח וקפה בשטח ואת תשאל כתיף ענבים וכתיף שזיפים בלבולי מוח מכאן וטיפוס על ערים והסנפלינג, מפלינג, לא יודע מה שלא תעשה, טיפור הזה, מה שאתה לא תעשה. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם, אתם יודעים מה הכי כיף בכל הטיול? ואתם יודעים אם אני טועה. כשאתה חוזר הביתה, ואתה מריץ את הרב בריח בתוך הדלת, אתה שומע, אתה קלק, קלק, אתה נכנס, הנה הבית שלי. איך התגעגעתי לפה. פתאום אתה עושה קפה בקומקום. בואי נה קפה. בחינם כמעט. שם עם מחשמה, לקח לי 15 שקל כוס קפה. תולד המיטה שלך, יא, איזה מיטה, השתבח שמו. פתאום אתה מעריך את מה שהיה לך ברגיל, כמשהו של וואו. למה? כי זה היה חסר לך. רבותיי, האדם לא יודע כמה טוב לו, עד שאין לו. אדם לא רואה בשחור לבן שבעין הגדול, אלא מדרך השחור. למה? כי עד שלא שחור לך, אתה לא מבין כמה לבן לך.